פרק ו. ודריווש מדעה קבל מלכותה כבר שנין שיטין ותרתן. שפר קודם דריווש, והקים על מלכותה לאחש דרפניה 120, די להגון בכל מלכותה. ועלה מנהון צריכין תלתה, די דניאל חד מנהון, די להבון אחש דרפניה אילן יהבין להון טעמה, ומלכה לה להווה נזיק. עדיין דניאל דנה, הווה מתנצח על שרחיה ואחש דרפניה, כל קובל די רוח יתירה בה, ומלכה עשית להקמותה על כל מלכותה. עדיין שרחיה ואחש דרפניה, הבו ועין עילה להשכחה לדניאל מצד מלכותה, וכל עילה ושחיטה לה יכלין להשכחה, כל קובל די מהמן הוא, וכל שלו ושחיטה לה השתכחת עלוהי. עדיין גובריה אילך אמרין, די לה נהשכח לדניאל דנה כל עילה, להן השכחנה עלוהי בדת אלהי. עדיין שרחיה ואחש דרפניה אילן הרגישו על מלכה וכן אמרין לה, דריווש מלכה לעלמין חיי. התייעתו כל שרחי מלכותה, סגניה ואחש דרפניה, הדבריה ופחבתה, לקיימה קיים מלכה ולתקפה אסר, די כל די יבעה, ועו מן כל אלה, ואנש עד יומין תלתין, להן מנח מלכה, יתרמה לגוב אריבתה. כען מלכה, תקים אסרה, ותרשום כתבה, דילה להשניה, כדת מדי ופרס, דילה תעדה. כל קובל דנה, מלכה דריווש רשם כתבה, ואסרה. ודניאל כדי ידע די רשים כתבה על לביתה וכבין פתיחן לה בעיליתה נגד ירושלם וזמנין תלתה ויומה הוא ברך על ברכוהי ומצלה ומודה קודם אלהה כל קובל די הווה עבד מן קדמת דנה. עדיין גובריה אילך הרגישו והשכחו לדניאל בעה ומתחנן קודם אלהה. בדיין קריבו ואמרין קודם מלכה על אסר מלכה. הלא אסר רשמתה די כל אנש די יבעה מן כל אלה ואנש עד יומין תלתין להן מנח מלכה יתרמה לגוב אריבתה. ענה מלכה ואמר, יציבה מילתך כדת מדי ופרס, די לה תעדה. בדיין ענו ואמרין קודם מלכה, די דניאל, די מן בני גלותה, די יהוד, לה שם עלך מלכה, תעם ועל אסרה די רשמתה, וזמנין תלתה ביומה בעה ועוטה. עדיין מלכה כדי מילתה שמעסגי באש עלוהי ועל דניאל סמבל לשזבותה ועד מעלה שימשה הווה משתדר להצלותה. בדיין גובריה אילך הרגישו על מלכה ואמרין למלכה, דע מלכה, די דת למדי ופרס, די כל אסר וקיים די מלכה יהקם לה להשניה. בדיין מלכה אמר, והייטיב לדניאל ורמו לגובה די אריבתה. ענה מלכה ואמר לדניאל, אלהך די אמת פלח לה בדירה, הוא ישז בינך. והתאית אבן חדה וסומת על פום גובה,
וחתמה מלכה בעזקתה ובעזקת רב רבנוהי, דילה תשנה צבו ודניאל. עדיין אזל מלכה להכלה ובת תבת, ותחבן להן אל קדמוהי, ושינתה נדת עלוהי. בדיין מלכה בשפר פרה יקום בנוגה, ובהית בהלה לגובה דיאר יבתה אזל. ומקרבה לגובה, לדניאל בקל עציב זעיק, ענה מלכה ואמר לדניאל, דניאל, עבד אלה חיה אלהך די אנט, פלח לבית דירה, היכיל לשזבותך מן אריבתה. עדיין דניאל עם מלכה מליל, מלכה לעלמין חיי. אלהי שלח מלאכי, וסגר פום אריבתה, ולה חבלוני, כל קובל די קדמוהי, זכו השתכחת לי, ואף קודמך מלכה חבולה לה עבדת. בדיין מלכה סגיב תאב עלוהי, ולדניאל אמר להנסקה מן גובה, והוסק דניאל מן גובה, וכל חבל לה השתכח בה, די המין בלהה. ואמר מלכה, והייטיב גובריה אילך, די אכל וקרצו היא די דניאל, ולגוב אריבתה רמו אינון, בנהון ונשהון, ולה מתו לארעית גובה, עד די שליטו, והון אריבתה, וכל גרמהון הדיקו. בדיין דריווש מלכה כתב לכל עממיה, ומיה ולשניה די דיירין בכל ארעה, שלמכון יסגה. מן קודמי שים תעם די בכל שולטן מלכותי להבון זייעין, ודחלין מן קודם אלהה די דניאל. די הוא אלהה חיה וקיים לעלמין, ומלכותי די לה תתחבל, ושלטנה עד סופה. משזיב ומציל ועבד עתין ותמהין בשמיה ובערעה, די שזיב לדניאל מן יד אריבתה. ודניאל דנה הצלח במלכות דריווש ובמלכות כורש פרסאה.